נראה סדרת טבלאות שקשורות לחנוכה, בעיקר לחנוכה שלנו, תשפ"א. אם כן, נראה בטבלה הזאת הופעה מינימלית של חג חנוכה עם משיח, בתקווה, כמובן, חנוכה אמרנו, כתוב בצר מסוגל למשיח, ערכתי נר למשיחי ו... מדליקים שמונת ימי חנוכה, או שתיבות משיח. כן, חנוכה, חג חנוכה, משיח. כמובן בן ישי, כן, בן ישי. ומעניין דילוק קטן של השנה הזאת. לא יאומן, תבשין פי א', אבל צריך את האמונה. אני אשם אלוקיכם. וצריך את התשובה שגם הופיעה בהגבלה, מאוד מעניין. הנרות, בן ישי, הופיע כמובן, תורה, קיום התורה, הופע של חג הסוכות, עם חנוכה ידוע, על פי ש... שומר השפת אמת, שכל חג מהמועדים, הרגלים, ילד חג בימי הגלות וחושך, חג הסוכות כנגד חג החנוכה, שמונה ימים, כנגד חג הסוכות. הרבה מאוד הרחבנו בספר שלנו, המסורים במועדים, כן, כדאי לראות, להיזכר בו, אפשר להשיג אותו, במחנויות, או באתר שלנו, glazerson.com. הבינו הרבה מאוד על הקשר העמוק של חג הסוכות, וחנוכה, שמונה ימים. טבלה אחרת מעניינת, גם בכיוון דומה, זה שעשינו פה מופיע פעם אחת בתורה, חנוכה, כן, חנוכה, תרפשין פי א', לא יומן פעם אחת בתורה, ועוד פעם, עם תקווה שלנו את בן ישי, כמובן, משיח שמופיע פה, גם משיח, השם אלוקיך, ויחד עם זה פסוקים לשמות דברי התורה, גם יוסף מופיע, ותשובה בן ישי, חופש, משיח מהרצה דילוקי, החופש מכל כוחות צרי כמו היובל לך, שנת ה-50, זה הדרור של משיח, מופיע בהגבלה, קורא שזה גם מבחינת משיח השם, שזה עוזר לישראל, להתנחל, טראמפ. כל מה שמאוד מעניין זה באמת שפעם אחת בתורה מופיעה השנה הזאת חנוכה תשפ"א, ותקווה שגאול יגאל, שנגאל, אבל צריך את התשובה. מופיע פה כמה, שלוש פעמים תשובה. תשובה. תשובה, תשובה, נכן, שלושה חלקים לתשובה, חרצה במוח, בידוי בלב, שילוי מעשה, לא. נמשיך הלאה, נראה טבלה אחרת, גם מעניינת, גם קצת אקטואלית, בגלל שמופיע פה גם הקורונה. יחד עם זה, יש לנו פה את החנוכה, עם משיח, לא יומן, פעם אחת בתורה, הופיע פה משיח חנוכה. עוד פעם, ממש, והשנה הזאת, תשפ"א, תשפ"א, בהגבלה, הגבלה מאוד משמעותית, זה לא כמו שרוצים, עושים, לא, כשחיפשנו תשפ"א, זה יצא בהגבלה. כן, כן, ממש, השנה, החנוכה הזה, מסוגל לגאולה של המשיח בן יוסף, אפרים. אבל עוד פעם, הפסוקים בתורה, כל המצוות שאנחנו צריכים לעשות, למען תחיונו. צריך את המצוות. כן, רוצים לזכות לארץ זבת חלב ודבש? היום הזה, כן, השם שמחה לעשות את כל החוקים האלה, רוצים ארץ זבת חלב ודבש? נו, יש
הבטחה, אבל הבטחה תלויה בתשובה, דילוג קטן מאוד של תשובה פה. מאוד מעניין, תשובה. ועוד פעם תשובה, אותו רעיון, מעניין מאוד. יחד איזה מופיע פה הקורונה, וגם פסוקים שיש באמת הצהרת מהמערת, מהצהרת באה ממחזל בגלל שבה עבירות, כן, שבה עבירות, וחלקים גדולים זה של עריות. וקורונה, נו, באה גם להזכיר לנו שהיה פעם מבול, מבול של מים, אבל אומר המדרש שיר השירים, מדרש רבה, שלא יהיה מבול של מים בכל העולם, אבל מבול של דבר יהיה. לא, דבר, מבול של דבר זה בעצם סימן לקורונה, דברים אחרים שבחינת מגפה. אם כן, גם צבלה ועוד פעם מלמד שהשנה הזאת, חנוכה, מאוד משמעותי. ועוד צבלה מעניינת. שמופיע פה בן ישי יבוא, אוקיי, לא משפט אחד, אבל הפגישה הכי טובה שבן ישי יבוא, ונו, עוד פעם, מופיע פה המנורה דרך אגב, כן, מאוד מעניין, ומופיע פה החנוכה, וביצוע חנוכה של חנוכת המזבח, כן, חנוכת המזבח. השנה גם מופיעה פה, כן? כפי שאנחנו רואים פה, תשפ"א. תשפ"א. תשפ"א גם דילוג די קטן, לפני יחסי. ועושה את התשובה. המנורה עוד פעם, המיקום בתורה מעניין. והכל בחנוכה, כן? בחנוכה, ממש בחנוכה. אם נעשה תשובה, נזכה לבן ישי, לישועה, כן, לתשועה, ולביאת משה מיליאר, שבא עם המשיח ביחד. כן, טבלה מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, עוד פעם מלמדת, שהשנה חנוכה הזה, יש בית הסגולות לגאולה, כאן יש בעצם את מה שראינו קודם עם האותיות באנגלית, אבל יותר קל לראות פה את תשפ"א, חג החנוכה מינימלי, בן ישי, הנרות, תשובה בהגבלה, תורה, משיח. נמשיך הלאה ונראה פה גם טבלה מעניינת, בעצם זה ראינו כבר, ראינו. כן, טבלאות מעניינות שבאמת מלמדות על הסגולות המיוחדות של חנוכה בשנה הזאת בתשפ"א. זה באמת המעניין ביותר פה, בגלל שזה פעם מינימלי בתורה חג חנוכה, ודילוג קטן של תשפ"א ומשיח, אליהו, הנרות, הגבלה של תשובה. בכל זאת המעניין, כמו שמענו, שבכל הטבלות האלה למעשה בולט העניין של חנוכה שנה מסוגל מת לגאולה, אבל צריך את התשובה. נו, הקורונה צריכה לעזור להביא אותנו להכרה שיש בורא, יש משגיח. הנה באמריקה שני שלישים מודים שזה משמיים, רק עדיין לא מודים שזה בא בגלל העבירות שהביאו למבול. כשחזל אומרים, משחית כל הארץ, מביא המדרש, זה הומוסקסואלים, זה הפלות. כשאומרים חזל, 40 יום של גש מביא את המבול, בגלל שקדוש ברוך הוא, הרי בזה את הכעס שלו, שגרמו לו ליצור בלדות של 40 יום, שיש להם כבר משמעות, ולהרוס אותם, הקדוש ברוך הוא, אתם הבאתם אותי להרוס, אני ארוס לכם את העולם, את העולם. חז"ל אומרים שמבול של מים אין, אבל מבול של דבר, של מגפות יש. נדרש בשיר השירים, וזה גם הכנה להביא את העולם להכרה שיש בורא עולם, יש משגיח, הוא משלם. אמנם לגויים זה שבע מצוות, אבל לישראל זה יותר, בעיקר
שמירת השבת, לצערנו שפוגעים בה. כן, ניתן השם באמת שנזכה כבר בחג החנוכה הזה, צפשן פא', לביאת משיח, בן ישי, עם אליהו, ותשובה שלמה, ומרבה אמן ואמן.